זה היוי מוסו השם נוגילו ונשמחו בוי. אי טייבס זה מהיומים טייבים המיוחדים של די רשבי. לא רק שבדי רשבי חוגגים אותו יותר, אלא שהולדתו, הורתו ולידתו בדי רשבי. בקרב אנש התפשט לאחרונה יותר ההשוואה הזאת שיוטס קיסלב של די רשבי זה היי טייבס. היום תווי טייבס, היוטס קיסלב של די רשבי, ככה כולם, המשפט שמקפיץ את כולנו. אבל אמיתו של עניין, כשמעיינים בשיחות של הרבה, רואים שבשיחות של טוב שין ממזיין וטוב שין ממחס, הרבה בעצמו עשה את ההשוואה הזאת של יוטס קיסלב להי טייבס. והרבי דיבר שכמו שאצל אלתר רבי היה את הקטרוג. הרי מי שיודע, לא רק אלתר רבי מבין תלמידי המגיד ישב במאסר. אבל בעצם רק לאלתר רבי עושים את החג הגאולה. מהי היי? אז אלתר רבי ישב במאסר, נו. עוד כמה ישבו גם כן במאסר. אבל העניין של אלתר רבי היה להמשיך את התורה של חסידס למטה. והקיטרוג היה על התורה של אלתר רבי. אז ברגע שהתבטל הקיטרוג, זה היה חג הגאולה פה. הרבי עשה את השוואה ברורה לעומת הצד שכנגד, שבדי טייבס, כל מה שהיה לפני יי טייבס, הצד שכנגד רצה בעצם להרער על העניין שהרבי הוא נוסי של די רשבי. וכמו שהרבי התבטא כמה פעמים, שאצל הצד שכנגד המלחמה שלו הייתה נגד כל הרבים, והרבי מנע רבי יחידס, לפני שהרבי יצא להתוועדות, שהרבי לקח ליחידס את החברים של אגודס חסידי חב"ד, שהרבי שם מנע את כל הרבים, והרבי אמר שזה מלחמה בעל תרבי ובמית על הרבי ועצמח צדק עד הרבי הרייץ. ואז הרבי הצביע על הכיסא ואמר, הם נלחמים על הכיסא. זה אומר שאם הם רוצים להגיד שהרבי הרייץ נפטר וממילא יש ירושה, אז אין נוסי לדי רשבי, אז אין המשכה של די רשבי שרוצים להוריד את השכינה למטה מאלתר רבי שהוא שביעי לראשון, שהרבי שביעי לראשון, אז אין את הנוסי של די רשבי. ממילא הם רוצים לקטרג על עניין של מושיח, הם רוצים להגיד שהוי אלי סייה, אין נוסי לדי רשבי ואין מלך המושיח שיבוא ויגאל את עם ישראל. וגם אותם טיפשים, כמו שהרבי קרא להם, שרצו לקחה לעשות פשרה ולהרגיע את הרבי בזה שיתנו לרבי כסף ויבדו את הספרים, הרבי לא רצה לקבל את זה, כי זה לא עניין של מלחמה על כסף, זה עניין הכי אמיתי שיש. זה ההיטב של טוב שין ממזיין. שונו לאחר כך, בטוב שין ממחס היה שיא המתח, כפי שכל מי שקורא יומנים יודע, שהי טייבס טוב שין ממחס היה באותה קביעות כמו של השנה, שהי טייבס יצא בשבת. והיו בחורים, גם קצת אנש, שהרגישו שמכיוון שזה עניין של הרבה, אז ממילא זה הולך להיות לשון הבא וקבום ליום טב. אחרים חשבו שאולי לא, אולי הי טייבס זה תאריך של ההיסטוריונים, שהי טייבס טוב שין ממזיין יהיה יום של השחרור של הפסק דין וכולו, אבל מה, טוב שין ממחס, מה יהיה עם זה? או שהרבי יזכיר או שהרבי לא יזכיר. אז מה שהיה שם בקצרה לפני שבת, בטוב שין ממחס, אז הבחורים הכינו שלט גדול, זה היה עם אוסו, השם נגילו ונשמחו בוי, דידן נוצח, טוב שין ממחס, ותלו את זה על הצד המערבי של 770. והיו חסידים, שאולי עבר להם בראש כל מה שהרבי דיבר בבייס קיסלב על הבחורים, שהרבי צעק שדידן דאספור עם נוצח זה לשבת וללמוד ולא להתעסק עם כל הערום מסביב, אז הם רצו להוריד את השלט הזה, וככה עד השקיע היה המאבק לתלות או להוריד, לתלות. בסוף לפני השקיע, כמו הרבה דברים בחבד שנגמרים בשקיע, השלט נתלה על, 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 על הקיר, וככה זה נגמר. ועדיין היו באמת אחת ההתוועדות מה יהיה עם זה, איך הרבי התייחס לזה. ואפשר לראות בשיחה שהרבא מתחיל את השיחה של טוב שין ממחס, לכל לראש יש להתחיל עם העניין של היי טייבס, והרבא מדבר על זה שלשון הבא הוא קבועים לדיירס, וזה יומטה וזה נהיה, ואז הבחורים מחסידים, בלובביץ' נהיה יומטה וזה של די רשבי.
במקביל לאי טייבס, אז מי שלא יודע, ביוטס קיסלב, כמו שהרבה השווה את התאריך הזה ליוטס קיסלב, אז ביוטס קיסלב אצל אלתר רבה גם היה שתי תקופות. כמו שבטוב שמם זין היה יום הגאולה, ובטוב שמם חס קיבלנו מהרבה שזה יהיה יום טוב לדורות, ביוטס קיסלב היה אותו דבר בדיוק. בחג הגאולה שאלתר רבה יצא ממאסר, אז סמכו ורקדו, וקראו לזה חג הגאולה. עברו כמה עשרות שנים, ובתוף רש סמך בייס, מי שלא יודע, אז הרב הרשב לא היה בלובביץ', והוא שלח מכתב כאות השתתפות ביוטס קיסלב, ובמכתב הזה הפעם הראשונה שמוזכר שיוטס קיסלב זה רששון אל חסידס, רששון אל דח. עד אז לא ידעו שזה רששון, לא קראו לזה רששון. פתאום הרב הרשב קובע את זה רששון. אז כמו שסתם עלה לי רעיון, כמו שביוטס קיסלב היה שתי תקופות ככה שקבעו לדורות לראש השונה, ככה גם אצל הרב בטוב של ממחס היה. במיימר המוסגר, המכתב מודפס, המכתב שהרב הרשב כתב מודפס בהקדומה להיום יום. אבל בהקדומה להיים יום יש משהו מאוד מעניין. הרב מצטט את המכתב של הרב הרשב, אבל מי שמסתכל במקור, בחלק א' איגרס של הרב הרשב, כתוב בכלל משהו דומה, אבל לא אותו דבר שהרב כותב. הרב הרשב כותב שם, קרוב הדבר אשר יום זה הוא ראש השונה לדח. ובהקדום אל היום יום, כל אחד יכול לראות, שהרב מוחק את השלוש מילים האלה. קורי ודובר אשר לא נמצא. היום הזה הוא ראש השונה לדח. הרב קיבל את זה בתור עניין מוסכם. אז כשאנחנו קיבלנו מהרבי באי טייבס טוב שין ממחס שהיום הזה הוא יום טוב שלנו, אין יותר מזה. וכגודל הצער שראו אצל הרבי לפני הפסיקה של הבית משפט, כך גודל השמחה כמו שרואים בווידאו. אבל זה הכל היסטוריה, טוב שין ממזיין, טוב שין ממחס. אנחנו נמצאים ביוטס קיסלב, אנחנו נמצאים בהי טייבס טוב שין עין חס. בטוב שין עין חס אי אפשר לדבר כמו טוב שין ממזיין, ולא כמו טוב שין ממחס, ולא כמו טוב שין עין זיין. בטוב שין עין חס אנחנו רוצים דידן נוצח טוב שין עין חס, ולא מסתפקים בפחות מזה, שנראה את הדידן נוצח בשלמות, שהרבה מתגלה וגואל אותנו בפועל ממש. בטוב שין ממזיין וממחס שהרבה דיבר על זה שצריכים להראות שלובביץ' היא זקתי ולובביץ' פעילה, אז רבי דיבר להוסיף בבתי חב"ד, להוסיף בבוץ הסמיונס, שכל ילד יהיה לו חומש, חיטס ופושקה בחדר. אנחנו היום לא מסתפקים בהוראות האלו. נוסף על כל ההוראות האלו, אנחנו צריכים להחיות ולהחיות את העניונים שהרבי בשנים האחרונות טבע מאיתנו, שזה לימוד עניוני גאול או מושיח. ובפרט לימוד הדבר מלכוס, שכל מי שלומד את הדבר מלכוס מדי שבוע יכול להעיד על עצמו שזה נותן לו את הכוח לעמוד מול עצמו בניסיינס שלו, מול העולם, מול המשפחה, מה שצריך, מול הסובבים ברחוב. זה הכוח שלנו, זה דם התמצית שאנחנו צריכים לחיות ולהחיות. ולהוסיף חיות בעניין של יחי עדיננו, מירינו ורבינו, מלך המושיח לילום וויד. אנחנו צועקים יחי עדיננו, אבל אם אנחנו לא פועלים את היחי עדיננו, אז מה עומד מאחורי זה? חסיד שעומד וצועק יחי עדיננו פירושו, שאם אני אומר שהוא עדיננו, אז יש עבד של האדון הזה. והעבד הזה מתייחס בדייקנות ובצייטנות מתוך קבולס אל, כמו עבד לאדונו. מוירינו, אם אנחנו מדברים על מוירינו, אז הרב ותלמיד, להיות בקיאים בשיחות של הרבי ושל טוב שינון בייס, של הדבר מלכוס, כמו רב ותלמיד. ורבינו כמו ביטול של חוסיד לרבי, מלך המושיח, אדם שחי מושיח, שאנחנו צריכים לצעוק את היחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המושיח לילום וועד. אנחנו צריכים לחיות ולהפנים ולעמוד מאחורי המילים האלה, ובעזרת השם שאנחנו נפעל את זה, שהרבי יראה שזה מה שיש, אז הרבי יראה
כדאי לבוא אלינו. חסידים, זה היום עושה השם נוגילו ונשמח אבוי. לחיים לחיים, יחי עדינינו מראינו ורבינו מלך המושיח אלינו מבועד, שנזכה תכף ומיד להי תיבס האמיתי, לדידה נוצח דה הרבה.